אזור עדיפות לאומית א' מהווה לא פעם מילת קוד שמאחוריה הפניית משאבים מועדפת ליהודים על פני ערבים או על חשבונם. הכתבה המרכזית של המהדורה מספרת את סיפורו של אזור התעשייה הערבי בכפר קנה, אל מול סיפורו של אזור התעשייה ציפורית השייך לנצרת אלית, והממוקם על אדמות שהופקעו מכפר קנה ומכפר משד שבגליל. כתבה שהוכנה על ידי רוני מרגלית. ברוכים הבאים לפארק ציפורית. זה נשמע כמו שם של פארק נופש, אבל מדובר באזור התעשייה של נצרת אלית, שיש בו 27 מפעלים ועובדים בו 3,500 איש ואישה. פארק ציפורית נהנה מתקציבי עתק שהמדינה מרעיפה עליו, לרבות תמלוגים והנחות בארנונה למפעלים שבו. אנחנו נחשבים לאזור עדיפות א', זאת אומרת, היזם משלם 31% מעלות הקרקע ו-60% מעלות פיתוח. זה ההטבות של משרד התמ"ת ומנהל מקרקעי ישראל שהם מעניקים ליזמים. רגע אחד, מה הוא אמר? אנחנו נחשבים לאזור עדיפות א'. מדובר באזור עדיפות לאומית א', רשימת יישובים בנגב ובגליל שזכאים לתמיכה ולעידוד הממשלה. רפרוף ברשימה מוכיח שוב מיהו הלאום המועדף על הממשלה. שמות היישובים כולם הם יהודים. אזור התעשייה כפר קנה הוקם ב-97. כיום יש בו כ-30 מפעלים המספקים פרנסה לכ-500 עובדים ועובדות. אם ציפורית נראית כמו פארק נופש, אזור התעשייה של כפר קנה נראה ומריח כמו מזבלה. המעברר הזה שם אותו אחרי שהרבה תושבים מכפר קנה התלוננו על הריח. זה מאוד מסוכן. זה זבובים, זה נחשים, זה מחלות. בזמן שעיריית נצרת אלית גובה את הארנונה מהזולות בארץ, באזור התעשייה של כפר קנה החליטה הרשות המקומית להכפיל את מחיר הארנונה בלי הודעה מוקדמת ובלי לספק הסברים. ב-2010, זה היה צריך לשלם ארנונה סך הכל 56,184. ב-2011, 75,306. כמה אנחנו יכולים להפסיד? שנה, שנתיים, שלוש, אבל לא יכולים להפסיד יותר. בתגובה, 22 בעלי מפעלים באזור עתרו לבית המשפט כדי לאסור על ההעלאה. המועצה המקומית מצידה הודיעה שאכן תבטל את העלאת הארנונה, וייתכן שבקרוב יגיעו הצדדים להבנה גם בלי הכרעת בית המשפט. על מה אני אשלם ארנונה? על מה? על הזבל מה שיש לי בנגריה, אני לוקח את זה באוטו שלי? על מה אני אשלם? על התאורה? על השמירה? על מה? לפני שנה וחצי ישראל התקבלה ל-OECD, ארגון המדינות המפותחות, ואז היא התחייבה לתקן את התקלות שה-OECD הצביע עליהן. אחת התקלות המרכזיות הייתה העוני של האוכלוסייה הערבית והיעדר תעסוקה במיוחד של נשים ערביות. אנחנו יודעים טוב מאוד שמשרדי הממשלה רוצים לעודד תעסוקה, אם זה במקומות שקוראים להם עדיפות לאומית, אז הם יודעים איך לעשות את זה. בשנת 2011, המדיניות של מדינת ישראל גלויה וברורה, ותמונה בסיפורם של שני אזורי התעשייה השוכנים זה לצד זה.